אהבתי פה, למשל אני כותב שלום, שלום. יש אחד נכנס ופרש. אנחנו פה ישראלים מדברים רק בעברית, ובהמשך אני עוד כמה דקות אראה לכם בערך איך להוריד אותם. בואו נכנס פה לבטל או וואט טוב שזה יגמר לעיקרון, אני אחזור. אוקיי, אז זה המשיך לטעון וקיבלתי את התיבת הקרנקס. מי שעדיין משחק בקלאש רויאל, הוא יכול, לא יודע, לשחק איתי בצ'יטים פה, ומדבר על הרבה, כמו נשאר בסקר. אין לי קליטה, ונראה שאני אצטרך לעשות את זה מהפרה, ואני אעשה את זה אנחנו. אז חזרתי אליכם, והנה זה, הנה פה. עוד פעם, יאי. אני אצטרך לעשות את זה מהפרה, למה אי אפשר לעשות את זה מהפרה? בסדר, זה מוזר, אז תחכו. יאללה, אוקיי, אז אנחנו חזרנו, והנה. בטל פרס. יש לנו מיליון זהב, אבל זה על ימין וקצת בעיה פה. אני אגיד לכם משהו, אחרי שאתם מבזבזים ג'מפס, אז תרדים כן, מה שאמרתי, הג'אמפ לא חוזר לכם אף פעם, אז זה כבר לא נקרא צ'יטים אם הג'אמפ לא חוזר לכם אף פעם, אבל זה עדיין צ'יטים כי יש לכם בהתחלה את המיליון. אז כן, עוד מעט אני אראה לכם פשוט איך לעשות
שאתם עושים זה נכנסים ליוטיוב וכותבים קרייזי רויאל, תכתבו קרייזי קרייזי רויאל. לא, מה קשר קאפ? לא, קרייזי רויאל. אחרי זה תיכנסו על זה, אחרי זה תעשו סימנים, פשוט אחרי זה תרדו מאוד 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 קצת, תרחצו צ'יטים מטורפים. כיף, מה קורה אנשים? כאן אורן. אחרי זה הגעתם לפה, עכשיו, אחרי זה הנה הקשור להורדת הצ'יטים, תרחצו על הכחול. עכשיו אתם יודעים, עכשיו תרחצו פה, תרחצו הורד. אני אחכה שזה הוריד לי את הצ'יטים, שזה יסיים, אני אחזור. אוקיי, אז חזרתי אליכם, ועכשיו זה הוריד לי את ה... זה, תרחצו על זה. עכשיו אפליקציה הותקנה, אחרי זה תלחצו עדכון, אחרי זה תלחצו יישומים לא מוכרים, אישור, ואחרי זה עדכון. פשוט פה עשיתי את העדכון של הטלפון, אז זה ככה, אז טוב, אז אני מקווה מאוד שהבנתם את המדריך. אז אם הבנתם, אז תתנו בלייק, ואם עוד יותר אהבתם, תנו בסאב, ואם עוד יותר אהבתם, כלום. טוב, אז יאללה. Bye.